Eretz Yisrael. Medinat Yisrael. והלילה, חבר'ה, אנחנו ייתנו לכם אחלה של הופעה. הלילה הוא לא משנה מאיפה אתה בא. זה לא משנה אם אתם, אם אתה עני או אתה עשיר, זה לא משנה אם אתה דתי או חילוני. זה לא משנה אם אתה מאמין או אם אתה לא מאמין במשהו. זה לא משנה מה המיניות שלכם, גם כן. לא אכפת לנו הלילה. לא אכפת לנו כלום. אנחנו כולם באים פה הלילה לעשות משהו שיותר חזק מכל הדברים בעולם. אתם מבינים? מוזיקה מביאים את כל העולם ביחד. ואני אומר לכם שמוזיקה יכול להביא לנו שלום. שלום באמת. וזה לא משנה אם אתה יהודי או אם אתה ערבי. אתם מבינים? אבל האהבה שלי לעם ישראל, לכלל ישראל ולמדינת ישראל בלי סוף, רוצה שאתם תדעו את זה. יש אנשים בעולם שרוצים, שאתם מאמינים שאין סוף לכל זה, שהשנאה שיש בעולם שלנו, it will continue. There's one English word. אבל אני אומר לכם שהם לא יודעים על מה אתם על מה הם מדברים. ושהם אפילו אומרים להם את זה, לכם את זה, supervise me.